כאן רשת ב' קרן נויבך. כאן רשת ב'. סדר יום עם קרן נויבך, תוכנית אקטואליה אחרת. אבל עכשיו אנחנו רוצים להפנות מבט צפונה, מטח של 55 רקטות לעמק החולה ולגולן הבוקר. שלום ליעל גל, קיבוץ אורטל. זה אצלך, נכון? זה ממש אצלך. תספרי לנו איך זה נראה בבוקר. בואי נתחיל רגע מזה שלא קל לעלות לשידור אחרי משפחת מצגר, אז הצפון שולח חיבוק לדרום. לא קל להמשיך לשדר אחרי משפחת מצגר, אני רוצה לומר בכנות, כן? כי באמת אנשים מדהימים, מה יש לי עוד לומר אחרי זה? ובכל זאת אנחנו כן רוצים לשמוע. טוב. אז כשהתקשרה אלייך המפיקה שלי הבוקר, היא מצאה אותי יושבת במסדרון ומחזיקה את הראש כדי אם זה יחליט ליפול אצלנו, שלפחות הראש יישאר. אין לנו ממדים בחלק מהבתים, אבל אנחנו יושבים במסדרונות. ברשותך, מה שאני רוצה לדבר עליו הוא חוסן. את פסיכולוגית. אני פסיכולוגית, אבל אני רוצה לדבר על חוסן לא בתור פסיכולוגית כל כך, אלא דווקא בתור חברת אורטל ותושבת הגולן ותושבת הצפון. ואני רוצה להגיד כמה דברים, ובתחושה שלי זה גם מאוד ממשיך את השיחה הקודמת שהייתה לך. כי בעצם, אני כן אגיד הגדרה פסיכולוגית אחת, מדברים המון על חרדה, אבל חרדה מוגדרת בפסיכולוגיה כתחושה של פחד ממשהו לא מציאותי ולא מוגדר. קודם כל אין חרדה, יש פחד מאוד מציאותי, מאוד מוגדר, נהרגו לנו 2 חברים לפני 5 שבועות, נהרגים אנשים מסביבנו כל הזמן. המצב הוא מאוד מאוד מפחיד לכל תושב בצפון, וגם מאוד מתסכל וגם מאוד קשה, אבל קודם כל בזמן הזקות המצב הוא מאוד מפחיד. חוסן זה לא לפחד, חוסן זה שאתה מתמודד בפחד. ואמרתי אחרי הפעם הקודמת שירו עלינו, אמרתי לחברים שלי שבעצם חוסן זה כמו כושר גופני. אם אתה חוזר מהר לפעימות לב נורמליות אחרי שהרצת או עשית כושר, סימן שאתה בכושר. כל החברים שכתבתי להם את זה, ענו לי, אנחנו בכושר פראי מבחינת החוסן. זאת אומרת, המצב אצלנו הוא שהמצב מאוד מאוד גרוע, שריפות, יריות, מפחיד לצאת לכביש, מסוכן לצאת לכביש, מתלבטים על כל נסיעה, מפחדים להוציא ילדים מהבית, ומצד שני שיש חוסן מוחלט, מאוד מאוד חזק. עכשיו, החוסן הזה הוא בעצם נובע גם מסוג האוכלוסייה שקיימת בפריפריה, בצפון, וכמובן אותו הדבר בדרום, וגם מזה שאנחנו סומכים, אני באופן אישי מאוד מאוד סומכת כולנו, על הנהגת הקיבוץ שלי, שהיא משכמה ומעלה, אנחנו סומכים על המועצות האזוריות, על המועצה האזורית גולן, על המועצה האזורית גליל עליון, על מבואות חרמון, על קריית שמונה. אנחנו יודעים שכל מי שעובד שם עובד אצלנו ובשבילנו. מה שמאוד מאוד קשה לנו הוא הידיעה שמעליהם אין אף אחד שעובד אצלנו ובשבילנו. שראשי המדינה מבולבלים מאוד ולחלוטין לא מבינים את תפקידם. הם לא יודעים בכלל שהם עובדים בשבילנו, הם חושבים שהם עובדים בשביל לשפץ דירות בקיסריה. המצב מהבחינה הזאת, החוסר האמון הזה, פוגע לאורך זמן בחוסן, לא פחות מאשר זה שאנחנו שוב ושוב עוברים את הטראומות ושוב ושוב יורים עלינו. וכל דבר כזה הוא טראומה, גם אם, אז בסדר, אז במטח היום לא נפגע אף אחד. אבל ברגע שאצלנו בקבוצות היישוב עובר את ההוראה, תתפקדו, בפעם הקודמת שהתפקדנו היו חסרים 2. ואין אחד שלא מגיב לזה. כולנו מתפקדים בפחד. השניים שחסרים זה הזוג ברנס. זה הזוג ברנס, זכרונה לברכה. כן. ושבוע אחרי זה היו הילדים האלה במג'דל, ועוד יומיים אחרי זה היה ניר פופקו בהגושרים. זה לא נדמה לנו. המצב הוא מזעזע. ואני מקווה שלא נפגע אף אחד היום בבסיסים. ביישובים אנחנו יודעים שהמצב בסדר. אבל זה יכול לקרות אחר הצהריים שוב, והתחושה הזאת, אני אוסיף עוד משהו ברשותך. מכיוון שאני פסיכולוגית, אז בין השאר אני עובדת עם ילדים אוטיסטים.
הילדים בגן של האוטיסטים באחת האזעקות רצו לחברים שלהם כדי לוודא שהחברים מבינים שצריך להיכנס למקלט. קיבלתי הבוקר תמונה של נער עם אוטיזם שישב הלילה ב2:30 בלילה וקרא תהילים, נער דתי שישב הלילה וקרא תהילים לשוב החטופים. אני אומרת, הילדים האוטיסטים מבינים. מה יש לממשלה שלנו לא להבין? עכשיו נמעך לי הלב רק מהתיאור של התמונה הזאת, של הנער עם האוטיזם, יושב וקורא תהילים. בן 5 עם אוטיזם שרץ לגן השני לוודא שהילדים מבינים שצריכים להגיע מספיק מהר למקלט, שזמן ההתראה הוא 15 שניות, בקצרין, באותה זמן ההתראה הוא 0. התסכול הזה מהפער שלא יתואר בין איך עובדים האנשים ובאיזה יחד אנחנו נמצאים. הגולן זה מקום של יחד מאוד גדול בין חילונים לדתיים לדרוזים, אנחנו כולנו ביחד. הפער בין זה לבין מה שאנחנו שומעים אצלך, מה שאנחנו קוראים בעיתון, מה שאנחנו מבינים שקורה בהנהגת המדינה, הוא פשוט משהו שאי אפשר לתפוס אותו, לתפוס אותו, והוא מחרב את החוסן, הוא באמת מחרב את החוסן שיש לנו. יעל, נותרה לנו חצי דקה. מה היית רוצה שיקרה? אני מנסה לתת קצת תקווה בבוקר הזה. קודם כל, אני מקווה שהעם, כולנו נמשיך לשמור על החוסן. שנמשיך לצחוק, שנמשיך לפעול, שנמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים. ואני אשתמש במילים של חברה דתייה שלי, שאומרת לי שהיא מתפללת שנזכה להנהגה ראויה. הייתי רוצה שנזכה להנהגה ראויה, זה מגיע לנו. יעל גל, קיבוץ אורטל, וגם פסיכולוגית. תשמרו על עצמכם. שיבואו עם... במסדרון. כן, בדיוק, במסדרון. באמת תשמרו על עצמכם. תודה רבה שדיברת איתנו הבוקר. תודה רבה להתראות. תודה.